ברוכים הבאים, אני מאוד מתרגשת, שמי יעל ואני רוצה להתחיל את החרוז הראשון בשרשרת הסרנדיפיטי עם דוקטור תמרה טילמן, שהיא מדענית מולטי-דיסציפלינרית, חוקרת סרנדיפיטי, כירורגית, הייתה דיקן באוניברסיטאות בארצות הברית ובסין, והיא גם פרופסור לחדשנות והוגת פילוסופיית יקום מקביל. אבל במילה אחת אני יכולה לסכם אותה כאישה סקרנית. אז תמרה, מה זה סרנדיפיטי והאם יש לזה מתכון? כן, יש מתכון. שלום יעל, שלום למי שלייב עכשיו, מאוד מרגש. ותודה רבה ליעל מילו על ההזדמנות, כי אנחנו פותחים פה שרשרת חדשה של 555, שזה יציר כפיה ומחשבתה, וכנראה יהיה לזה המשך, נכון? בצורת ספר, במיוחד לסרנדיפיטי 555. אז כן, יש לסרנדיפיטי מתכון, אנחנו נדבר על זה יותר מאוחר, אבל בואו נתחיל עם הגדרה כדי שנבין למה המתכון הזה קם. הדרך הקלה להגדיר סרנדיפיטי זה למצוא משהו משמעותי בלי לחפש. אז כבר בתוך זה יש אוקסימורון. לא הלכתי לחפש מלוכה, שאול שהופך להיות המלך, ומצאתי אתונות. זה למצוא משהו שלא חיפשתי, אבל זה לא בלי לעבוד. זה אומנם גילוי לא מכוון, זו תגלית אגב, ככה קראו לזה באקדמיה לעברית, אבל יש לנו כאן בסרנדיפיטי, שזה אירוע משמעותי, תוצאה משמעותית, חוכמת בדיעבד. הסרנדיפיטי מגיע ממדע. המדענים הם האלופים, בעיקר בתחומים של פיזיקה וכימיה. החוכמה שלה בדיעבד היא זו שהביאה להבנה של איך גילויים מרתקים נעשו, כמו כוח הכבידה של ניוטון, כמו ארכימדס באמבטיה, כמו הזרקות של דיו. המצאות, אולי נדבר גם על המצאת המיקרו על ידי ספנסר ב-1945, אבל כמו שאמרת, אני מתעסקת ועוסקת בחקר של הסרנדיפיטי, שזה חלק מהפוטנציאל האנושי, לא בדיעבד, כי אפשר לחולל סרנדיפיטי מכל אירוע מקרי. איך? צריך להבין שזה מסע, זה אוסף של דברים שאם אנחנו נחבר אותם בסדר הנכון, קצת כמו עוגה, כמו מתכון לעוגה, נוכל להגיע לסרנדיפיטי. לשם כך אנחנו צריכים להגביר ערנות ולהבין את כל השלבים, ואני מקווה שאנחנו נדבר על זה. אז בעצם מה שאת אומרת זה שפיצחת את המתכון לסרנדיפיטי, את יודעת להביא את התוצאות המדהימות והמיוחדות אצלך, אבל לא רק, את היום מלמדת אחרים להגיע לסרנדיפיטי. כן, נכון. בעניין הזה גם עוד מעט נדבר. יעל לקחה את הקורס של יקום מקביל, את הקורס מבוא לחשיבה חדשנית, שבעצם מתרגל איך אתה לוקח מקריות ועושה מזה אירוע משמעותי, ואנחנו מתרגלים את זה על אירועים שקורים באותו זמן, אירועים מקריים שקורים באותו זמן. סרנדיפיטי בעיניי זו הדרך של אנשים רגילים, ככה אני מגדירה את עצמי, להגיע לתוצאות בלתי רגילות, כפי שאנחנו נראה לא רק במדע, אלא זה יישומי בחיי היום-יום. המדענים פשוט זה לחם, זה ה-bread and butter שלהם. הם רגילים לזה במעבדה שלהם. אני רגילה לדברים האלה למקריות במעבדה, אנחנו גם נספר פה איזושהי מקריות שהתחילה את כל זה, אבל בזה שאני ראיתי את זה קורה אצלי במעבדה, במעבדה של אחרים, חקר של מדענים, הבנתי שיש כאן שיטתיות. והמתכון הזה הוא בעצם השיטתיות. מתכון שיש לו מרכיבים, יש לו דרך הכנה, יש לו אופן חימום, והדרך להדגים את זה, זה תמיד טוב על ידי דוגמה. אז מצוין, אז בואי תדגימי לנו ותספרי לנו איך את נחשפת בפעם הראשונה לתופעת הסרנדיפיטי. כנראה מגיל צעיר, אבל הייתי מודעת וערנית בעקבות אירוע שהיה בו צירופי מקרים מרשימים שהתרחש ביום אחד, היום הראשון שלי להתמחות, אני מגיעה, אני עם ניוביז, אין מישהו אחר שמכניס אותי לעניינים, ואני נופלת בדיוק על התייעצות מחלקתית שהייתה בטיפול נמרץ. מה שקרה שם בטיפול נמרץ עם מנהל המחלקה שהיה שם, שהסביר על אחד החולים שהיה לו נגע סרטני ביד, ושאל שאלות, ובעקבות השאלות האלה
אני הבנתי שאני רואה משהו שאחרים אולי לא כל כך שמו לב אליו. והאולי לא כל כך שמו לב אליו, זה 200 שנה לא שמו לב אליו, וחזרו ואמרו את אותו משפט שהפך להיות מה שנקרא פרדיגמה, שעל פיה פועלים במדע. ברגע שזה קרה, זה היה סיפור של נקודת חן, נגע סרטני, סליחה, איך מוצאים אותו, הוא היה נגע סרטני עגול, כל מי שיש נקודת חן שעבר, כריתה של נקודת חן, גם אם היא הייתה עגולה, יודע שהתוצאה היא לא עגולה ולא קטנה, אלא בערך פי 3 או 4 באורך מאותה נקודת חן. ומה שקרה באותו יום, וההבנה שלי, שיש כאן אירוע שעשה סינכרוניסיטי, שילוב של שני דברים שאמר מנהל המחלקה, שהתבררו